מזל טוב, באווירת חג הקריסמס, מזל טוב, נשיקות, הרבה אהבה מתגעגעת. למי? לגיטה. לאלה. לגיטה. לגיטה ואלה. מזל טוב לאלה. Thank you so much for bringing such joy to so many people. This is part of my life. I love you. Live long, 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 long so I can come see you more often. And thank you for your sunshine and your spirit and your love. Love you, Rachel. מזל טוב, בריאות, אושר. מזל טוב, בריאות ואושר. זה מה שרציתי לאחל. ומשום מה זה, אני כל פעם שוכחת תוך כדי. את לא רוצה לאמץ אותי עכשיו? מיותר להגיד מה אני חושבת עליך, את יודעת. מה זה ליוגה בשבילי? בית. הבית שלי. אני נמצאת פה יותר מה שאני נמצאת בבית, בדוק. אוהבת אותך, שתמשיכי להפוך לנו את המקום הזה לבית שלי. תודה שבנית את המקום המדהים הזה, שהוא כמו הבית השני שלי, והצוות פה הוא סוג של משפחה בשבילי. אני מאוד מאוד אוהבת לבוא לכאן. תודה רבה. טוב, זה קורה לכולם. כל אחת מגיע ליום המדהים הזה. נשיקות, שיהיה לך מזל טוב. שים עליי, מזל שאת קיימת. Happy birthday. אלה, מזל טוב, שיהיה הרבה אום, שנתי, שנתי, שנתי. ותודה. אלא, אין מה לברך, תישארי ככה, אל תשני שום דבר, תשתני תוך כדי, הכל יהיה בסדר, מצוין, לא לשנות כלום. מזל טוב. והיוגה בשבילי זה כמו צורך קיומי. בלי היוגה בבוקר אני מרגישה חלודה, ואני מודה כל בוקר שזה קיים, ואני מלווה את אלה מהיום שזה נפתח, ואני רוצה לאחל עוד הרבה שנים, מזל טוב, והרבה שנים. החוויה של הסדנת יוגה הראשונה שעשיתי בחיי, שאת הובלת בהיכן שחרות, עדיין חזקה בתוכי. אותה סדנה שבה בעצם אפשרת לי להעיז, דחף אותי אפילו קצת בעדינות ובאלגנטיות להעיז ולהתחיל מסע חדש, מסע דרך קורס המורים, מסע שממשיך עד היום. תודה רבה לך על כל התמיכה וההשראה לכל אורך הדרך. אני אוהבת אותך מאוד ומאחלת לך שהאהבה והנתינה ימשיכו לנסוך סביבך ולעבור דרכך. מזל טוב, אני אוהבת אותך, ונמסטה. לתפארת ותבורכי על כך, מקום שמביא המון טוב והשפעה חיובית לתל אביבים וכאלה שמחוץ לתל אביב, נותנת מתנה לאחרים, ואני מקווה שזו המתנה הכי טובה לעצמך. באמת שהקימה לנו את הסטודיו הכיפי הזה, אנחנו אסירי תודה, שיהיה לך המון המון מזל טוב, ונתראה בהמשך. נמסטה. הולד שמח, מאחלת לך את כל הברכות הכי טובות וחמות בעולם. חום כמו המקום הזה שפתח וליוויתי אותך מההתחלה, וכיף לי להיות פה. אני אוהבת את אלה יוגה, אני אוהבת את היוגה, אני אוהבת אותך. מזל טוב. בת ה-60 הכי כוסית שאני מכירה בעולם כולו. אם לא יודעת, ה-60 סקסי, ואני מאחלת לך את כל הטוב שהעולם יכול לתת לך. את יודעת לחיות, את יודעת ליהנות, רק תמשיכי להיות המורה שלנו לחיים הטובים, וליוגה כמובן. אז אני מאחל הכל טוב, הכל עם בריאות ואהבה, המון המון נשיקות. אני רוצה לאחל לך מזל טוב, הגעת לחצי הדרך, מאחלת לך כל טוב לאישה כל כך יקרה. נשיקות. מזל טוב, יום הולדת שמח. לא יצאתי ממכונת כביסה, אני אחרי תרגול. אני מאחלת לך שהראש שלך, לא, קודם שהרגליים יישארו על הקרקע, הראש יישאר בשמיים, וכל מה שביניהם תמשיכי לעשות וליהנות כמו שאת יודעת. טוב, אלה, אנחנו ממש נהנות מהסטודיו שלנו. שיתוף פעולה שלנו הוא חדש יחסית, אבל אני מאוד נהנה מהפתיחות שלך, מהאווירה הטובה, מהרוח כאן ליוגה, והבריאות ולהרבה שנים נוספות. מזל טוב, שיהיה לך המון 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 מזל טוב, בריאות, אושר ואהבה. מהשכן הכי נחמד שלך. שאתם עושות חיים משוגעים, מתגעגעת. מזל טוב לאלה לבריאות, שתמשיך להגשים חלומות לכולנו.
בהצלחה. אלא מזל טוב ליום ההולדת. אני מאחלת לך שתעשי רק מה שעושה לך טוב, אבל נראה לי שאת כבר דוגמה לכולנו לעשות מה שמדויק לעצמנו, ושתמשיכי להיות מדויקת לעצמך, ושיהיה לך מוצלח וטוב והרבה בריאות, ועד עוד ה-60 שנה הקרובות. אלא מזל טוב ליום הולדתך 50. 60. מה 60? 60. היא בת 60. 60. טוב. מזל טוב ליום הולדתך 60. הרבה כיף ושמחה ואושר ותודה על הדבר. מזל טוב, יום הולדת שמח. אוהבים אותך מאוד, תודה רבה ליוגה, תודה. אני מאחלת לך ימים מאושרים, עם הרבה אהבה ויופי, ואיזה כיף שיש לנו את מתנת היוגה, ולך יש חלק מאוד גדול בתוך זה. אני מאחלת לך בריאות ואהבה והרבה שמחה. אני תמיד אומרת לך, את הכי יפה שיש, אני אוהבת אותך, ותודה על המקום הזה. נשיקות. אלה, אני רוצה לאחל לך את כל מה שאת מאחלת לעצמך, אבל מהצד שלי אני רוצה לאחל לך, האמת, זה קצת קלישאתי אם אני אגיד את זה, רק אהבה, אהבה ואהבה, ואני אשאיר לך בקצר ברומנית, זה פדיחה, אבל לא נורא. מוצן ויאסקה, מוצן ויאסקה, אני זוכרת ביום הראשון שנכנסתי ליוגה וראיתי אותך, ואמרתי פה הולך להיות סיפור הצלחה. אני מאחלת לך ביום הולדת הזה היפה והכל והשלם, הרבה אושר, הרבה הצלחה, תמשיכי להיות כמו שאת. מזל טוב, חיבוק גדול, יש לך יום הולדת יום לפניי, תהנו, מזל טוב. אני אוהבת אותך, מאחלת לך הכי טוב בעולם, מגיע לך. את נמצאת בלוקיישן מדהים ליום הולדת הזו, ואני מחבקת אותך מרחוק. מזל. מזל טוב ליום ההולדת שלך, מאחלת לך עוד המון שנים של הגשמה, אושר וסיפוק. אני יכול ללכת על הידיים עד להודו כדי לאחל לך מזל טוב, הייתי עושה את זה, אבל אני לא אספיק להגיע עד יום ראשון, אז בינתיים מזל טוב מפה. נשיקות וחיבוק ביי. אהובתי משכבר הימים, המון המון ברכות ונשיקות ואיחולים מכל הלב. אלה, מזל טוב, יום הולדת שמח, כיף להיות פה איתך. אלה עבורי מסמלת את כוחו של האחד. תודה על הכוח שאת נותנת לכולנו. אוהב אותך מאוד, אמורה. מזל טוב, מהודו הרחוקה, שבעצם קרובה, כי את בחדר ליד. ואוהבים אותך מאוד, ושיהיה הרבה יוגה והרבה נסיעות והרבה כיף. אלא שיהיה יום הולדת שמח, המון מזל טוב. מאחלת לך שתמיד תהיה מאושרת, ותודה רבה על הבית שבנית לנו. נשיקות. מזל טוב ענקי, מאחלת לך את כל מה שאת חולמת עליו, שתמשיכי ליצור ולעשות דברים מדהימים. את אישה מדהימה ומעוררת השראה, ואני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאלה. מזל טוב! אלינקה יקרה, אני סוגרת את הרשימה המופלאה הזו, ורציתי לפני סיום לספר לך כמה דברים שהיו פה מאחורי הקלעים. ראשית כל, על הפרויקט המופלא הזה, אחראית עינת, שזה היה כמובן הרעיון שלה. בגלל שאין לה אייפון, אז היא לא הצליחה לבצע את זה, אבל בהחלט הקרדיט מגיע לה. הצוות המופלא שלנו היה אמון על הצילומים, ובכל רגע שפניתי אליהם וביקשתי מהם, תמיד קמו עם המצלמות וצילמו. הקהל המדהים הזה שיש לנו פה, לראות את התגובות של האנשים, זו הייתה חוויה בפני עצמה. אני רוצה לומר לך שרבים, אני יודעת שאת לא אוהבת לשמוע את המשפט הזה הרבה, ואת רוצה לדעת מי בדיוק, אבל הרבה והמון אנשים שפניתי אליהם ואמרתי להם שיש לך יום הולדת, ושאלו אותי אם את מחליפה קידומת או אם זה משהו מיוחד, אמרתי להם כן. ואז הם מיד ענו, כן, נו, בטח, 50. אז זה מה
כך את מצטיירת בפניהם, ואני מאחלת לך שתמשיכי להיראות נפלא כמו שתמשיכי להיות יצירתית, מגשימת חזון מדהים של היוגה, שכולם רק מודים לך על המקום הנפלא הזה, שתמשיכי ליהנות עם לולי שנמצאת כרגע לידך, ומכל המשפחה הנפלאה שלך, וממני תודה אישית על מה שאת, על מי שאת, אני אוהבת אותך ועד 120. מזל טוב, אליה!